ועכשיו אנחנו עם העדכונים שלך, שרון וקסלר, עם החורף והקור שלא הולך לשום מקום. כן, שלום מיכל, לא רק שלא הולך, אלא יעשה אפילו עוד יותר קר, אבל בואי נתחיל בשאלת השאלות, איפה ירד שלג, נכון? זו השאלה הגדולה ביותר, ירושלים, כבר אמרנו בימים האחרונים, מחוץ לתמונה, היא בעיקר מחוץ לתמונה, כי לא יהיו פה כמעט משקעים, גם עכשיו לא יורד גשם באזור הרי המרכז, למרות שהרבה מאוד גשם יורד לאורך מישור החוף, בצפון, האזור הזה של ירושלים, מין מובלעת כזאת, תדמייני רוחות דרומיות מערביות חזקות, שפשוט מושכות את כל הגשם לאורך מישור החוף ולצפון, ולהרי המרכז. מרכז כמעט ולא מגיע, וגם כמעט ולא יגיע בימים הקרובים. זו הסיבה שלא נראה שלג בירושלים, כי יש מדי פעם חלונות שיהיה מספיק קר, אבל שלג לא נראה כאן. כן נראה שלג בצפון רמת הגולן, במקומות הגבוהים ביותר, בפסקות הרי הצפון, ממחר משעות הצהריים, יכול להיות שפה ושם יהיה גם משהו קצת לפני, אבל שלג שהוא קצת יותר משמעותי, יהיה מחר משעות אחר הצהריים. גשם כבר התחיל לרדת עכשיו, גשמים חזקים, מלווים בסופות רעמים וברקים, ילכו ויתעצמו במהלך הלילה, מחר יום עם גשמים וסופות רעמים וברקים בצפון הארץ ובמרכזה, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף, פחות בערי המרכז. משעות אחר הצהריים הסיכוי לשלג בצפון רמת הגולן גבוה הרבה יותר, סביר להניח שנראה את הפתיתים הלבנים שם. ובואי נדבר באמת על הטמפרטורות, הזכרת את הקור, וזה באמת הדבר המרכזי שמאפיין את הימים הקרובים. אנחנו מדברים על טמפרטורות שהן מאוד נמוכות, היו בימים האחרונים וגם ילוו אותנו בימים הקרובים, 10 מעלות בלבד, 9-10 מעלות בערים, 14 לאורך מישור החוף. אם אנחנו מסתכלים מה קורה בצפון, מה קורה בדרום, אילת מחר עם 19 מעלות בלבד, והתשקיף זה הדבר הכי מעניין מבחינתנו. אמרנו מחר הגשם יתעצם במהלך היום, חשש מהצפות לאורך מישור החוף, הרבה מאוד גשם באזורים הללו. משעות אחר הצהריים הסיכוי לשלג בצפון רמת הגולן הוא הסיכוי הגבוה ביותר, יכול להימשך גם לתוך יום רביעי, אבל ביום רביעי הגשם ממש יתמקד בצפון ולאורך מישור החוף, יום מאוד מאוד קר, חמישי אפילו קר יותר, טמפרטורות המינימום בערים יהיו 2-3 מעלות. יום חמישי הגשם בעיקר לאורך מישור החוף, אבל בשישי שוב מערכת שנכנסת אלינו נוספת, ושוב ירד גשם מצפון הארץ עד ממש מרכז הנגב, ואולי אפילו גשמים קלים יגיעו עד אילת. אז הרבה מאוד גשם בימים הקרובים לסירוגין, ובעיקר, בעיקר, הרבה מאוד קור, מיכל. גשמי ברכה. תודה רבה, שרון.